אנחנו אומרים עכשיו לילה טוב לגוסטי יהושע ברוורמן, ראשת המחלקה לארגון וקשר עם ישראלים בתפוצות בהסתדרות הציונית העולמית. שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. איתך אנחנו מבקשים לשוחח בעקבות נתונים שמפרסמת היום הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, נתונים ראשונים שמדברים אמנם רגע על שנת 22, אבל בהחלט מצביעים על מגמה מדהיגה, קפיצה של 58% במספר הישראלים שמנהלים את חייהם בחול, מה שאומר על פי הספירה החדשה של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, נעשו כאן התאמות לשקורה בעולם, יורד, נחשב כאן מי שחי בחוץ לארץ יותר מ-275 ימים, ונאמר שנתונים ראשוניים כבר על על השנה הזאת, שנת 2024, מדברת על זינוק גם כן של 50, למעלה מ-58%. בפעילות שלך, כמי שעומדת בקשר עם ישראלים בתפוצות, את מרגישה את הנתונים האלה הלכה למעשה ביום יום? תראה, אני קודם כל רוצה לדייק את הדברים. אני חושבת ששיטת, קודם כל שהתחילו לספור וקבעו קריטריונים, אני חושבת שהרבה מאוד זמן בכלל לא היו לנו נתונים לגבי מה שנאמר כרגע, וכך שכל אינטרפרטציה יכולה להיות רלוונטית באותה מידה. אז קודם כל אני מברכת על זה שיש איזושהי ספירה, איזו מתודולוגיה בעניין הזה שיכולה לנו, לאפשר לנו לבחון את הדברים. ספרו גם עד עכשיו, אבל הספירה הייתה אחרת, דיברה על יותר ימים. לגמרי. אחרת לגמרי, ולא בהכרח אנחנו נרשמו, ולא בהכרח ידעו, ראינו את זה מאוד חזק בתקופת הקורונה, ואני אומרת, טוב שלמדינת ישראל יהיה נתון לגבי העניין הזה ותהיה השקעה, כי זה מבטא איזשהו רצון לעקוב אחרי האזרחים שלנו שחיים בחו"ל. שתיים, אני רוצה להגיד לך שמה שמטריד אותי זה בעצם שאנחנו כרגע מתרכזים בעניין הזה, ואני ממש מבקשת לא להשתמש במילה יורד. אנחנו לא באותה מציאות שהיינו בה בשנת 75, שרבין אמר את זה, נפולת של נמושות אחרי מלחמת יום כיפור. אנחנו נמצאים היום במציאות אחרת. אנחנו נמצאים כבר הרבה מאוד שנים במציאות של כפר גלובלי, אנשים באים, אנשים הולכים. אני רוצה להגיד לך שיש מחקר גם הפוך, שהרבה מאוד ישראלים חזרו גם לארץ. אז כך שאני קודם כל עדיין מדובר במספרים במספרים שעומדים, אם אני ככה רואה נכון את המספרים, 50% לעומת האנשים שהם מוגדרים כמי שעזבו את הארץ, חוזרים בחזרה. תראה, אני אגיד לך מה אני חושבת שבתוך כל הסיפור הזה, אנחנו יכולים להיכנס למציאות של סטסינו, עוזבים אותנו, ואתה יודע, תחושת הנטישה. במקום זה אני מציעה להתבונן על זה באופן אחר לגמרי, לפחות אנחנו במחלקה לקשר עם ישראלים. אגב, פנומנה חדשה במוסדות לאומיים שהוקמה בקונגרס 2020, מה שקהל הישראלים שחיים בתפוצות הם נכס ולא נטל. ולכן אנחנו גם מגדירים את זה שישראליות היא לא עניין של גיאוגרפיה. ואני אומרת, הנתון הוא נתון. אבל את כרגע, את לוקחת, את לוקחת כרגע את הפרשנות לכאן או לכאן, ואני אומר, קודם כל, בוא נסתכל על המספרים, ובוא נדבר, אני אפילו לא קורא לזה בעיה, בוא נדבר כרגע על הנתונים. אני מסכים איתך שמדובר כאן בכפר גלובלי, אבל, ויותר אנשים עוברים היום למשרות של רילוקיישן ושל עבודה, עבודה גם מכל מקום אחר בעולם, לאו דווקא מהארץ, אבל אנחנו כן רואים כאן קפיצה במספרים. אז אפשר לדבר על המודרנה כחלק מההסבר, ואפשר לדבר על זה, ואת יודעת, הרשתות החברתיות מלאות בדיבורים של אנשים שמפחדים, שמיואשים, כל אחד מסיבותיו שלו, שלפחות מדברים בריש גלי על מחשבה לעזוב את הארץ לתקופה כזאת או אחרת. קודם כל, זה נתון. אנחנו לא מתווכחים עם הנתונים, אנחנו רק צריכים להתבונן בהם. זה ברור לי לגמרי. אני חושבת שיש פה שני צדדים לעניין הזה. אחד, זה מה קורה במדינת ישראל, ואיך מדינת ישראל מטפלת בטח בעניין הצעירים, הזוגות הצעירים וכל המשפחות האלה שבאמת מתמודדות עם קושי אמיתי, גם כלכלי, ורגע זה גם קושי ביטחוני לא פשוט כמו שאנחנו יודעים. זה דבר אחד. שאלה השנייה שאני שואל את עצמי, כמי שנמצאת במקום הזה, זה בעצם מה אנחנו עושים עם האנשים האלה שבחרו לעזוב, איך אנחנו גורמים להם להישאר איתנו בקשר. כלומר, בהינתן שאתה אומר נתון שהוא נתון משמעותי, השאלה שצריך
צריכה לעמוד לעיניי. וכאן אני מניח את נכנסת לתמונה. לכן אני אומר לך, כי מה שאנחנו רואים זה עניין של אם לא תהיה השקעה מסיבית בעניין של חיזוק השפה העברית, הזהות הישראלית, החיבור ליהדות, אנחנו יודעים שהם ילכו ויעלו. העבודה שלנו צריכה להיות, שלנו אני אומרת של מדינת ישראל, ובוודאי שכוללת את המחלקה, לעשות ככל שביכולתנו על מנת שאותם, לא לנתק קשר עם אותם אנשים. אבל את יודעת מה, יש כאן איזושהי מגמה סותרת, כי חלק מהאנשים, אני לא אדבר כולם, ברגע שהם משנים את הבית ואת הקהילה שלהם, רוצים להיתמע בקהילה החדשה. חלק מההיתמות בקהילה החדשה היא, איך נאמר, אני לא יודע אם לומר למחוק, אבל לטשטש את הזהות הישנה. תוסיפי לזה את המחקרים ואת הנתונים על אנטישמיות הולכת וגואה בעולם סביב יהודים, ובטח אנטי-ישראלים, ואת כן עומדת, אני יכול להניח, בפני אתגר מאוד רציני. אני רוצה להגיד לך בדיוק את ההפך. אוקיי, אני שמח לשמוע. אני גם מסביר את מה שאני אומרת. אתה צודק לגמרי. כל הדברים האלה יהיו יותר מנכונים עד השבעה באוקטובר. אנחנו היינו בתחושה, בטח היה ישראלים שפגשנו אותם, שאנחנו אזרחי העולם, אתה יודע, שאלת היהדות בכלל היא לא פקטור, והישראליות זה הרבה פעמים מנוף, להיכנס לכל מיני מקומות, אבל הייתה התרחקות, והייתה התרחקות מהקהילה היהודית, והייתה התרחקות, והדור השני התנתק באופן משמעותי מהשורשים, כי הם לא היו לא ישראלים ולא יהודים. השבעה באוקטובר היה wake-up call מאוד משמעותי, ואני אומרת לך, בכל העולם. במדינות שהכי לא היית מצפה בהן, בארצות הברית בוודאי, אבל אני מונה גם את אוסטרליה בזה, שזה היה נראה באמת המקום הכי אידיאלי לחיות בו. האם האלה התעוררו בוקר אחד והבינו שלא משנה איך הם מגדירים את עצמם, מגדירים אותם מבחוץ. ואנחנו פה רואים, אני יכולה להגיד לך, אנחנו השנה פתחנו שבעה, יש לנו תוכנית שקוראים לה בית העם, בית חינוך, חינוך משלים לילדי ישראלים, בגילאי 3-10, הקניית שפה בתרבות יהודית. אתה יודע, היה נורא קשה. אנחנו פתחנו עכשיו במקומות כמו פורטוגל, שלא היית מאמין, זה קהילה, אתה יודע, מי היה חושב בפורטוגל, בגרמניה, בארצות הברית. פורטוגל יעד מאוד מדובר לישראלים, נכון. שגם רוכשים נכסים, נכון. משיגים אזרחות שכל כך נחשקת אצל בדיוק לא מעט ישראלים. אז אתה מבין שבסך הכל החיפוש אחר מענה מתוך אותה תחושה שנכפתה, גם עליהם כי השטיח נשמט מתחת רגליהם, משום שהם כישראלים התמודדו עם הרבה דברים, אבל לא עם תחושת אנטישמיות והבולינג וכל הדברים הללו. אז דווקא פה אני מזדמנות מאוד גדולה של הורים שמביאים את הילדים שלהם להשלים ביום ראשון את פערי השפה וחיבור ליהדות. אני רואה את זה בחיבור שנוצר בין הקהילה. אני חייב לומר לך שמה שאת אומרת מאוד מאוד משמח, כי אני דווקא מכיר את ההורים האלה שחוששים מלהביא את הילדים למקומות שמזוהים עם ישראליות, ואת ההבטחה הכבדה שבאיזשהו מקום קצת הורסת את כל הספונטניות של להגיע למרכזים האלה, ואת אומרת לי להפך, אנשים כן מגלים את הישראליות שלה חדש. יותר מזה, אני אגיד לך, אני עכשיו נמצאת, אתה מראיין אותי כשאני נמצאת בשדה התעופה בניו יורק, אני חוזרת מביקור שם, בכנס שעסק בישראלים, ואחד הדברים ששמעתי בבית כנסת, שחיברנו את הקהילה של הצבי עם שבט תפוח, עם בית כנסת רפורמי במקום, מסתבר שיש איזה צמא של השכבה הבוגרת, שעד היום לא יכולנו להביא אותו בכלל למקומות האלה, כי אתה יודע, הם כבר מאוד עסוקים לשבט שמדבר בעברית, שמחובר ליהדות. יש עכשיו בקשה לתקסים של אמהות ובנות ישראליות. קורה דווקא משהו מאוד חיובי, שאם אנחנו נדע, ואנחנו מסתגלים אנחנו לעשות, אבל אני אומר, בואו נראה גם את ההזדמנות שנוצרה פה. לצערנו, היינו מבטרים על ההזדמנות הזו, כן? זה לא סותר. אבל באמת בואו נראה את הכוח שבזה, הנתון הוא נתון, אבל אם אנחנו לא נעשה מאמץ, בסופו של דבר, לחבר אותם, שאנחנו נהיה ברירת המחדל, אם הילדים שלהם ירצו לעזוב ללימודים, ושהם ירצו לבוא לארץ,
אז את אומרת, אנחנו באמת נאבד אותם, לא רק על הנייר, אלא גם במהות. גוסטי יהושע ברוורמן, ראשת המחלקה לארגון וקשר עם ישראלים בתפוצות, בהסתדרות הציונית העולמית, תודה רבה ששוחחת איתנו הלילה הזה. לילה טוב. תודה ולילה טוב.